בורג, גלי. תני לי עוד בורג. מהר, מהר, מהר. רגע. אני אביא את המחנך את הילדים לעבודה. תודה. זה קטן. זה קטן, אני צריך גדול, גלי. מה? אני צריך עוד בורג. אבל גדול, לא קטן. אני מרגיעה לי שאני משחקת ככה. מרגיעה. אני פה. גלי, אני צריך את הבורג, אני לא יכול לבנות את הסוכה ככה. וואי, גמתם. נפלתי. אני יודע, תני לי את הבורג בשביל שאני אעשה את הסוכה. גלי, את מפוטרת עוד רגע.